שלום לכם וערב טוב. מערכת הביטחון ובראשת צה"ל מתמודדת כבר 5 חודשים עם טרור שלא נראה לפני סיום, ואף אחד לא ממש יודע איך לכנות אותו או להגדיר אותו. לאחרונה הסיקו שם מסקנות והגישו לדרג המדיני, לממשלה, לקבינט, הצעה לשימוש באמצעי חדש שעוד לא נוסע. כתבנו לענייני צבא, אור הלר, ערב טוב. והאמצעי הוא? מהלך מדיני, בשתי מילים, מהלך מדיני. ב-24 בינואר מגיעים ראש אגף המודיעין בצה"ל, האלוף הרצי הלוי, יחד עם בכירי אמן לקבינט המדיני-ביטחוני, כדי להציג את הערכת המודיעין השנתית ל-2016. העזרה של בכירי אמן לקבינט, לדרג המדיני, אם לא נראה מהלך מדיני משלים למאמץ הצבאי שאנחנו רואים של צה"ל, של השב"כ, של כל גופי הביטחון בשטחים ובמזרח ירושלים בחמשת החודשים האחרונים, הסכנה שאמן מצביע עליה לחודשים הקרובים, הצטרפות של גורמים נוספים לגל הטרור, התנזים פתח, הגוף החמוש ביותר והגדול ביותר בשטחים שכולל אלפי חמושים, כמובן הציבור הפלסטיני וגם אולי מנגנוני הביטחון, להתרשמותם של בחירי אגף המודיעין בצה"ל. קשה לומר שהמסר הזה, איך לומר, נפל על אוזניים מאוד קשובות של בחירי הדרג המדיני, ובכלל נראה שיש, הייתי אומר, פיצול בהבנת המציאות בין הדרג הצבאי לבין הדרג המדיני, שמצפה שצה"ל יכיל ויתמודד לבד בעצם עם מה שקורה בשטחים, עם גל הטרור, ומנגד מזהירים בצהל ללא מהלך מדיני משלים מצדכם המדינאים, אנחנו נראה פה התגברות של גל הטרור בחודשים הקרובים והצטרפות של עוד גורמים שהצטרפו לסכינאים בני ה-15 וה-16. מה שפרסמנו אתמול, שיש איזושהי כוונה ליוזמה כלכלית בעבור הפלסטינים מצד ממשלת ישראל, אבל בכל מה שקשור למערכת הביטחון, באמת כמה זמן עוד אפשר לנסות לתת מענה למצב של חוסר ודאות? נכון, והם אומרים בעצם, אומר צהל לקבינט, אנחנו קרובים למיצוי הצעדים הצבאיים, עכשיו הגיע גם תורכם, מדינאים יקרים, ממשלת ישראל. מחר ב-9 בבוקר יגיע ראש אמ"ן, האלוף הרצי הלוי, לוועדת חוץ וביטחון למסור שם את הערכת המודיעין השנתית. לתחושתי, גם הנושא הזה יעלה. תודה רבה. תודה.